התורה הקדושה, כמה היא נפלאה, כמה היא גם חוסכת בעיות. תראו, כתוב, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אם אתה לוקח עול תורה באמת, אתה לא מוותר על השיעור תורה, תראה שהרבה דברים יסתדרו לך. תנסה חלילה לוותר, אתה תראה שרק תפסיד מזה. אתה תראה שמה שחשבת שתשיג ותרוויח על חשבון השיעור הקבוע שלך, לא רק שלא השגת אותו, גם הפסדת אותו. אספר לכם סיפור מדהים, שמעתי אותו ממורי ורבי, הגאון הצדיק רבי ראובן שרבני, זכר צדיק לברכה. הוא סיפר שהייתה לו קביעות, הוא שמר מכל משמר על הקביעות של הכולל, לא לצאת לפני הזמן, לא לצאת לפני סוף הסדר. אבל פעם אחת באמת היה מקרה חריג ביותר, הוא היה חייב ללכת לבנק לחתום בעצמו על משכנתה או איזו הלוואה של הבנק. וכמה שניסו להביא אולי שהרבנית, אתה צריך לבוא אישית. הבנק נסגר 12:30. אותו יום באמת הוא היה בדילמה. מצד אחד יש צורך, חייבים. מצד שני, אבל מה עם הקבלה שקיבלתי על עצמי? הבנק נסגר 12:30, אין סיכוי. אמרו לו, תשמע, דקה אחרי אין לך עם מי לדבר. הגיע 12:30, הוא יודע, גם על פי ההלכה, עכשיו אני צריך לקום לצאת, אין מה לעשות, צריך ללכת לבנק. בדקות האלו שהוא קצת הסתפק בדבר, פתאום אמר לעצמו, אבל מה יהיה עם הקבלה שקיבלתי? אני בוטח בהשם או לא? הרי אני מאמין בהשם, אני יודע שהשם הוא נותן התורה, הוא אוהב את התורה. והוא יהודי בעל דרגה עצומה, היה עליו השלום. והוא אמר, אני 12:22, 12:23, 24, 25, 12:30, נשאר בכולל. הגיע השעה 1 בצהריים, הוא יוצא, הוא הולך לכיוון הבנק, תבינו, תראו איזה אמונה הייתה לו. הוא אומר, בוא נראה. הוא מגיע לבנק, הבנק סגור, כצפוי. הוא מסתכל בחלון, בזגוגית, הדלת זכוכית, אחד הכספרים שם, אחד הפקידים רואה אותו, דבר מדהים, ניגש אליו, לא היה את זה בתולדות הבנק, פותח לו את הדלת, אומר, הרב, מה אתה צריך? מה, אני צריך איזה חתימה? בכבוד, חתם? אחרי שהוא חתם, אומר לו, תגיד, מה מצאת בי? מה קרה? אני מניח שזה דבר לא מקובל. שואל אותו הפקיד, תגיד, אתה לא הרב פלוני ואלמוני שחיתן אותי? מסתכל, אמר לו, לא, זה לא אני. מסתבר שהוא פשוט חשב שזה שעומד מעבר לחלון זה הרב שחיתן אותו. ועברו כנראה כמה שנים טובות, והוא התבלבל בינו לבין החבר שלו. ובגלל המחשבה הזו הוא הלך ופתח לו את הבנק בניגוד לכל הכללים, הכל כדי שהוא לא יבטל את הקביעות שלו. תראו כמה שליחים יש לקדוש ברוך הוא. נסיים בדבר אחד שהקדוש ברוך הוא אמר אותו בפירוש, ואת זה נאמץ לעצמנו ונזכור את זה תמיד. בניי, אין אדם שומע לי ומפסיד. לעולם לא יהיה דבר כזה שאדם עושה דבר לכבוד השם יתברך ויצא לו ממנו הפסד. נהיה דבקים בתורה, נלך אחריה, לא נוותר על הקביעות שלנו ונראה שהדברים שלנו יסתדרו מעליהם בעזרת השם.